שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגיות מעמול ללא גלוטן במילוי תמרים עם אגוזים ובמילוי אגוזים. המצרכים לבצק: 180 גרם קמח תפוחי אדמה, 50 גרם קמח שקדים, 100 גרם חמאה חתוכה לקוביות, 30 גרם קורן פלור, כפית אבקת אפייה, כפית תמצית וניל, 4 כפות סוכר וביצה אחת. המצרכים למילוי: 200 גרם אגוזים טחונים, 4 כפות סוכר, כפית קינמון, מעט מאוד ציפורן טחון, גרדה מתפוז אחד, כף מיץ תפוזים, 3 טיפות מי ורדים ו50 גרם תמרים מעורכים. לציפוי: אבקת סוכר. אופן ההכנה: הכנת הבצק: אני שמה בקערה את הקמח תפוחי אדמה, את הקמח שקדים ואת החמאה, ומערבלת עד לתערובת פירורית. אני מוסיפה את שאר מצרכי הבצק ומערבלת עד לתערובת אחידה. שימו לב, הבצק דביק מאוד. מעבירה לקערה יותר קטנה, עוטפת בניילון נצמד ומכניסה למקרר לפחות כשעתיים. הכנת מילוי האגוזים: אני שמה את כל מצרכי המילוי בקערה מלבד התמרים ומערבבת היטב לתערובת אחידה.
ומניחה בצד. מילוי התמרים. אני שמה את התמרים במיקרוגל ל10 שניות. מעבירה לקערה ומועכת מעט. אני מוסיפה 2 כפות ממילוי האגוזים לתמרים ומערבבת היטב לתערובת אחידה. אני לוקחת חלק מהתערובת, מגלגלת לכדור ומניחה על צלחת. ומניחה בצד. אני מוציאה את הבצק מהמקרר, מניחה תבנית אפייה עם נייר אפייה על משטח העבודה, שמה מעט קורנפלור בידיים, לוקחת חלק מהבצק ומגלגלת לכדור. יוצרת מעין קערה. ממלאה במילוי האגוזים, מהדקת את הקצוות, בעת שארית הבצק אני מורידה. מגלגלת לכדור ומניחה על תבנית האפייה. למילוי התמרים. אני שמה מעט קורנפלור בידיים, לוקחת חלק מהבצק, מגלגלת לכדור ומשטחת. מניחה תמרים במרכז, מהדקת את הקצוות, מורידה את השארית ומגלגלת לכדור. אני מועכת מעט עם מזלג מלמעלה, ליצור צורה אחרת לתמרים. כך אני מסיימת את הבצק. פעם אני ממלאה בתמרים ופעם אני ממלאה באגוזים. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות. עופה 25 דקות, עד לצבע זהוב יפה. מוציאה מהתנור, מניחה על רשת ומפזרת מעל אבקת סוכר. עוגיות מאוד טעימות שלא תפסיקו לנשנש. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב.
ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.